שלום, אישה שלי. שלום, מתוק שלי. מה נשמע? מצוין, מה נשמע? בסדר. חינוך. So, ready? Okay. סטארט. First question. בת כמה היית כשהגעת לאמריקה? הייתי בת 29. Second question. מתי הגעת לאמריקה? לפני קצת יותר משנה, יולי 2018. Third question. ולמה עברת להיות שם? לחיות. לי? להיות. Okay. Cut. Third question. ולמה עברת להיות שם? שם. Cut. Third question. ולמה עברת להיות שם? כי האהבה שלי הייתה בארצות הברית. זה למה. Next question. אוקיי. את אוהבת את פעלך עד כדי כך? דו. אני אוהבת את בעלי עד כדי כך. כן? בשביל זה אני פה. Next question. אוקיי. כמה זמן לקח cut? Next question. כמה זמן לקח לך לקבל החלטה לעזוב את המדינה שבה היית חיה? אוקיי. כמה זמן לקח לי עד שהחלטתי? לקח לי כמה חודשים, אני חושבת, כי הייתה לי בועה, פנטזיה שאני יכולה לחיות ב3 מדינות, ואני יכולה לטוס לפה ולשם. ואז כשהתעוררתי מפנטזיה, הבנתי שיש רק פתרון אחד, והוא לעבור לארצות הברית בינתיים. והחמוד שלי, כן, אמר שאם אני רוצה שהוא יעבור לישראל, אז הוא פשוט לא יעבוד ואני אהיה זו שאאכיל אותו. אז הוא לא ישאיר לי הרבה ברירה. וזה. אוקיי, I'm ready. Next question. Next question. Yes. מה הלאום שלך? אוקיי, אני ישראלית. Next question. ועשית צבא בישראל? בטח שעשיתי צבא. בנות עושות 2 שנתיים. Next question. איפה אנחנו גרים עכשיו באמריקה? אנחנו גרים בעיר קוריאנית, בקווינס, ניו יורק. Next question. אוקיי. מה את חושבת על ניו יורק? אוקיי. אני חושבת שתיירים
כן, ניו יורק יש בה הרבה בניינים גבוהים ויש בה אורות בכל מקום, אבל זה רק במנהטן, והתיירים רואים רק 0.01% מכל החיים בניו יורק. וכמובן שהרבה דברים הם לא שמים לב אליהם אפילו. ובשבילי ניו יורק זה עיר, לא יודעת, זה מדינה, לא יודעת איך להסביר את זה, זה משהו יותר גדול מישראל מבחינה גיאוגרפית. אני עד עכשיו לא מצליחה להתרגל למרחקים, הכל רחוק לי ואני לא רגילה לזה עדיין. וזהו. Next question. Alright. מה את חושבת על העיר פלושינג? Flushing. Oh my god, I even said. Cut! Next question. מה את חושבת על העיר פלושינג? Flushing. Yeah, פלושינג. אני חושבת שזו עיר ישנה, עתיקה בשבילי. עם הרבה חנויות ותרבות ישנה. כאילו אנחנו תקועים בקוריאה של שנות ה-80 באמת. אבל מה שאני כן אוהבת בעיר הזאת שאני גרה בה עכשיו, זה שיש פה אוכל קוריאני בדיוק כמו בקוריאה, וקימצ'י בכל מקום, וחנויות שאני יכולה לקנות בהם כל מה שאני רוצה של קוריאה. וגם אני אוהבת מאוד בטוח פה להסתובב בערב. אני מטיילת כל ערב יחד עם בעלי. הרבה יותר מרגיש לי טוב ללכת ברגל. אני לא מסוגלת, לא רגילה להסתובב ברכב בכל מקום. ומה שאני לא אוהבת בעיר הזאת זה שהרבה אנשים לא יודעים אנגלית. יש פה, רוב של סינים וקוריאנים וקצת היספנים, והרבה אנשים פשוט לא יודעים ולא לומדים אנגלית. יש להם חנויות, יש להם בנקים, בכל מקום יש להם representative שמדבר בשפה שלהם. אבל לי קשה להתקשר איתם, כי אני לא מבינה את השפה שלהם. קוריאנית אני עוד יכולה, אבל סינית והיספנית, כאילו ספרדית זה לא פשוט לי. וזהו. Next question. Go for it. וזו הפעם הראשונה שאת עוברת למדינה אחרת? לא, זו פעם שנייה שלי שאני עוברת מדינה. הייתי באוזבקיסטן ועברתי לישראל. Next question. מה דעתך על זה שעברת לגור פעמיים במדינות שונות? אני חושבת שזה חוויות שונות, כי פעם ראשונה כשהגעתי לישראל באתי עם כל המשפחה שלי, לא באתי לבד. הייתי ילדה ואהבתי שפות מאוד, אז למדתי עברית מהר מאוד. ולקח לי ממש מעט זמן להתחבר לאנשים, לחברים, בית ספר, ללמוד. הכל קרה כל כך מהר, ולא הייתי צריכה לדאוג לכל החיים האמיתיים שיש לאנשים בוגרים, שזה עבודה, בית, אוכל וכל הדברים האלה. ועכשיו, שאני כבר בוגרת, לקחתי החלטה לעזוב משפחה, חברים, קריירה שבניתי, ולהתחיל מסע חדש במדינה חדשה בעקבות אהבה, שלא ציפיתי לזה בכלל, וזה מאוד קשה, ולוקח לי הרבה זמן
להתרגל לחיים החדשים, כי אין לי פה משפחה חוץ מהבחור כרגע. כרגע כי עוד אין לנו ילדים, מתכוונת. וחברים, לאט לאט הכל יתאזן לי. וגם אני עוד לא התרגלתי לחיות בארצות הברית. אני עדיין לא מרגישה שאני חיה בארצות הברית. כי איפה שאני חיה עכשיו, אני מרגישה שאני גרה בקוריאה של שנות ה-80. אני לא רואה איפה ארצות הברית. כשאנחנו נוסעים לבוסטון או למדינה אחרת, לסטייט אחר, אני מרגישה כאילו זה מדינה אחרת לגמרי, זה משהו שונה. כל פעם שאני נוסעת לסטייט אחר, יש שם חוקים שונים, יש תרבות שונה. לי בכלל יש, איך אומרים, prejudice, כאילו, שכחתי איך אומרים את המילה הזאת, אבל יש לי תמונה של מה זה אמריקאי, לפי טלוויזיה מה שראיתי, ועכשיו זה שונה לגמרי. הסטריאוטיפים שהיו לי נשברו כלא היו. ואף פעם לא היה לי חלום אמריקאי, ולא היה אכפת לי משום דבר כזה, אבל הנה אני פה. ועכשיו צריך להתחיל הכל מההתחלה, ולאט לאט יהיה. בשביל זה אני פה. Next question. מה ההבדל בין העלייה שלך לישראל והמעבר לאמריקה? אוקיי. Good job. אוקיי, עלייה ראשונה לישראל הייתה בגלל שלא הייתה ברירה להורים שלי. הם ברחו מאוזבקיסטן כי הכלכלה הייתה שם מאוד קשה וירודה, בואי נגיד ככה, ופוליטיקה לא טובה ובכלל לא, שום דבר לא היה טוב. והפעם השנייה שעכשיו עברתי לארצות הברית, כי זו הבחירה שלי, זה מה שבחרתי. יש לי בחירה, יש לי ברירה, ובחרתי לחיות בארצות הברית. Next question. האם את מגדירה את עצמך? Cut! Next question. האם את מגדירה את עצמך כאדם רומנטי? כן, אני מגדירה את עצמי כאדם רומנטי, משפחה וילדים במקום ראשון אצלי בסדר עדיפויות. Next question. האם תמליצי לחברים שלך לגור במדינה? האם תמליצי לחברים שלך לגור במדינה אחרת בשביל אהבה? אוקיי. אישית, אני אגיד מנקודת מבט שלי, יש לי 0 חרטות, ואני לא מצטערת לרגע על הבחירה שלי, ואני מאושרת לחיות עם האדם הזה, וטוב לי איתו. וכן, יש קשיים, שמדינה חדשה, חוקים חדשים, תרבות חדשה, לא מבינה פה כלום, לא יודעת איפה כל דבר נמצא, לא יודעת איפה אני נמצאת בכלל, אבל כשיש מישהו שתומך בכם, לא משנה מה, זה הכי חשוב. והאם אני ממליצה? זה אינדיבידואלי. אם יש מישהו שעושה לכם טוב, ואתם בטוחים בבחירה שלכם, אז לכו על זה.
פלסיום. טוני אסתה, cut! פלסיום, טוני אצה לצופים שלנו לגבי international law. אהבה זה אהבה בכל השפות וכל התרבויות, וכן, יש הרבה הבדלים בהרגלים, בהבנת תרבות, בשפות. יש לנו הרבה הבדלים, אבל מה שמאחד אותנו זה אהבה. אז International Love זה הרפתקה, באמת הרפתקה. אני שמחה שאני חווה אותה, ואני מאושרת מזה שאני נמצאת איפה שאני נמצאת. אז זהו. ואני גאה להיות בחורה ישראלית שנשואה לגבר קוריאני, ואני שמחה, אני מאוהבת, אני אוהבת, אני אהובה, וזה הכי חשוב. טאדה! We're done? We're done! Alright, thank you for watching. תודה על הצפייה!